יבמות, דף קב, מתחילים בעזרת השם, שבע שורות מלמעלה, במילים אמר רבא. לפני קרוב לעשר שנים נסענו משפחתי יחד עם חמי, הרב דוב גולדצווייג, שליטה, לארצות הברית כדי לבקר קרובי משפחה. אחרי חג הסוכות נסענו לעיר שיקגו, שם היה גר דוד חמי, הרב הגאון רבי חיים גולדצוויג, זכר צדיק לברכה. הוא היה מרבני העיר שיקגו, הייתה לו שם מערכת כשרות, הוא גם היה מרבני המערכת כשרות מפורסמת OU, מערכת כשרות חובקת עולם. והוא סיפר מעשה שהוא בעצמו, המעשה היה איתו בעצמו, סיפור מסמר שיער ממש. אביו היה אדמו"ר רבי משה גרשון מקוסוב, שיקגו, זכר צדיק וקדוש לברכה, מקובל גדול. דברים מופלאים מאוד מסופרים עליו. מספר הרב חיים, בנו, בילדותי ירדתי פעם למרתף של הבית. אבי האדמו"ר ישב שם לבדו ולמד. כשהתקרבתי אני שומע קול נוסף שמדבר עם אבי. אבי לומד, שואל שאלה, וההוא עונה לו. ההוא שואל והוא עונה. הם דיברו ביניהם. אז הייתי סבור שאולי מישהו בא ללמוד בחברותה עם אבי. מתקרב יותר ואני רואה שאבי יושב שם לבדו. אבי לא שם לב אליי. ש... לא שם לב שאני שם. אתה מספר את הסיפור הזה, אדם שהיה אחראי כשרות של המערכת הכשרות הגדולה בעולם, OU. זה לא אדם שמדמיין דמיונות. הוא אומר, אני שמעתי ממנו בכלי ראשון. הוא אומר, אני שמעתי אדם נוסף, קול נוסף שמדבר איתו. כשאבי שם לב שאני נמצא ואני עומד שם, הוא ברוב ענווה אמר לי, חיים, מה אתה עושה פה? לך לישון, כבר מאוחר. סתם ולא פירש. לא רצה לומר מי הוא אותו קול נוסף שאיתו הוא דיבר. כשקצת ביררתי, נו, ומי זה עוד היה יכול להיות? אז הוא אומר שהיה פעם אחת שאביו האדמו"ר אמר לו, שבשביל ללמוד את תורת הסוד, צריכים מלמד טוב. צריכים מלמד טוב, שילמד את תורת הקבלה, את תורת הסוד. הנסתרות להשם אלוקינו. אין לנו עסק בנסתרות, אנחנו לא מבינים מה הולך, מה מדובר. אבל אנחנו יודעים שהיו קדושי עליון, מצוקי ארץ, שזכו לגילויים שמימיים. אנחנו כולנו מאוד משבחים אדם שזכה פעם אחת שהתגלה אליו אליהו הנביא. מי שהיה לו גילוי אליהו הנביא, אומרים על הרב אליהו לופיאן שזכה לגילוי אליהו הנביא. אנחנו לא יודעים איזה גילויים הצדיקים האלה זכו להם. אבל אין ספק שכשאדם זוכה לגילוי אליהו הנביא, אז הוא, הוא, הוא מאוד מאוד מתפעם, זה, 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 זה דבר ש, שהוא מאוד אמת צרופה, כל מילה שיוצאת מפי קודשו. בוודאי אדם נוטה להישען על הדברים האלה, שיאמר לו אליהו הנביא, אליהו הנביא אומר לך משהו, אתה לא תסמוך על דבריו? אמר רבה, הוא לא אומר את זה בשם עצמו, אמר את זה בשם רב כהנא, שגם הוא לא אמר את זה בשם עצמו, אלא הוא אמר את זה בשם רב, שהוא היה רבן של כל בני הגולה, כפשוטו ממש, הוא הקים מולה של תורה בבבל, הוא היה ראשון האמוראים, מיוחס כתנא, עוד זכה ללמוד בבית מדרשו של רבי הקדוש, והוא אומר, אנחנו מאוד מחשיבים את דבריו של אליהו הנביא, אין בזה ספק. אבל אם יבוא אליהו הנביא ויאמר דבר שסותר את המנהג שאנחנו נוהגים ומקובל אצלנו בהלכה, אנחנו לא נשמע לו. אם הוא יאמר דבר שאנחנו עושים אותו, שמקובל אצלנו בהלכה, כמו שמצוות חליצה חולצים במנהל. על אף שלכתחילה צריך לחלוץ בסנדל. ההבדל בין מנהל לסנדל, שמנהל הוא עשוי מאור רך, וסנדל עשוי מאור קשה. זה אחד מההבדלים. לכתחילה חולצים בסנדל, אבל אם הוא אמר שחולצים במנהל, שומעים לו. אבל אנחנו לכתחילה לא חולצים במנהל, אלא אנחנו חולצים בסנדל, אבל אין איסור לחלוץ במנהל, לכן אנחנו שומעים לו. אבל אם הוא יבוא ויאמר דבר נגד מה שמקובל אצלנו בהלכה, אין חולצים בסנדל, הוא יאמר. גם אם תהיה לו סיבה, איזה חשש, איזה גזרה, אין שומעים לו לפי שכבר נהגו העם לחלוץ בסנדל ולא נשנה את המנהג הזה. המאירי כותב, כל מנהג שנהגו העם באיזה עניין, ואין בו איסור, אין בו חשש איסור. אפילו אם יש בו חשש רחוק, לא מחדשים להם מנהג, אפילו אם זה שבא לחדש היה מומחה שבמומחים, אליהו הנביא. אתה בא לומר לא לחלוץ בסנדל? אין שומין לו, אפילו לא לאליהו הנביא. ורב יוסף אמר בשם אותו רב כהנא, שאמר בשם אותו רב, לשון אחר, ויש בזה הבדל הלכתי. כי לפי הלשון של רבא, שאמר בשם רב כהנא, בשם רב, לא חולצים לכתחילה במנעל. רק אם יבוא אליהו הנביא ויאמר לחלוץ לכתחילה במנעל, שומעים לו. לפי הלשון של רב יוסף, שאמר בשם רב כהנא, בשם רב, גם היום חולצים לכתחילה במנהל. ולכן, אם יבוא אליהו הנביא ויאמר, אין חולצים במנהל לכתחילה בגלל כל מיני חששות, שומעים לו. אפילו שהיום המנהג שחולצים כן במנהל לכתחילה. כי החשש הוא לא כזה חשש רחוק. ויש באמת סיבה לגזור לא לחלוץ במנהל. יכול להיות שהם ישתמשו במנהל קרוע, כמו שהגמרא מבארת בהמשך. אז אם הוא יאמר כזה דבר, כזאת הלכה שיש באמת סיבה טובה למה לחשוש, שומעים לו. אבל אם אליהו הנביא אומר, אין חולצין בסנדל, אז כמו בלשון הקודמת, גם כאן אין שומעים לו. כפי שכבר נהגו העם בסנדל ולא משנים את המנהג הזה, בפרט שאין סיבה לשנות. גם אם יש איזשהו חשש רחוק מאוד שיכולה לצאת מזה תקלה, זה לא מספיק סיבה לשנות כזה מנהג. ומהי ביניי, מה ההבדל בין רבא לבין רב יוסף, מה שהם אמרו בשם רב כהנא, שאמר בשם רב, אז כמו שכבר אמרנו, איקה ביניי הוא, האם מותר היום לחלוץ במנהל לכתחילה? לפי רבא, רק אם אליהו הנביא יבוא ויאמר לחלוץ במנהל לכתחילה נחלוץ, אבל כרגע לא. רב יוסף שאמר שאם הוא יאמר לא לחלוץ במנהל אנחנו נפסיק לחלוץ, זה אומר שכעת אנחנו כן חולצים במנה חולצים במנהל אפילו לכתחילה, ואתנן הרי במשנה שלנו כתוב שאם חלצה במנהל חליצתה כשרה, משמע שרק דיעבד אין, אבל לכתחילה לא, זאת אומרת הגמרא זה לא נכון, הוא הדין אפילו לכתחילה אפשר לחלוץ במנהל לפי דעתו של רב יוסף. והסיבה שכתוב כאן לשון דיעבד, מכיוון שמדברים על מקרה נוסף בהמשך, היידי דה דבעי למיתני סייפה, מכיוון שבהמשך הוא רצה לכתוב שאם היא חלצה נעל כזה שהוא מבעד באנפיליה, שזה לא נחשב נעל, חליצתה פסולה ואפילו דיעבד, פסולה, לכן תננה מרישא, לשון דיעבד. אבל באמת שמה זה לכתחילה לפי רבי יוסף שאפשר לחלוץ במנעל. אומרת הגמרא, הוויכוח הזה שיש לנו בדבריו של רב, האם אפשר לחלוץ לכתחילה במנעל או לא, הוא מנעל לכתחילה, תנאי, יש בזה באמת ויכוח בין תנאים לתניא. אמר רבי יוסי, ספר לכם מה עשה שהיה. פעם אחת הלכתי לעיר נציבין ומצאתי ומצ... שם זקן אחד. אמרתי לו, כלום אתה מכיר ובקי ברבי יהודה בן בית עירא? אתה בקי בו, אתה מכיר אותו, אתה מכיר את הנהגותיו? אז אותו זקן אמר לי, אין, אני מכיר אותו. ועל שולחני הוא תדיר. ומה זה נקרא על שולחני הוא תדיר? אז משלים הירושלמי ואומר, שולחני הייתי בעירי, אני הייתי חלפן כספים שם בעירי, אולי זה נציבין, ועל שולחני תדיר. דהיינו, הוא בא להחליף אצלי מעות באופן קבוע. אז אם כן, אני מכיר אותו. איך כתוב, אדם ניכר בכיסו, בממונו. אז אם הוא בא אצלי להחליף כספים, אני מכיר אותו באמת. איך אפשר להוסיף. אז אה, אתה מכיר אותו, אז יש לי שאלה לשאול אותך. כלום ראית שחלץ ביבמה? פעם ראית אותו עושה חליצה, את רבי יהודה בן בית עירא בנציבין? אמר לי, פעם אחת, ראיתי שחלץ הרבה פעמים. אז הוא שאל אותו, תגיד, במה הייתה החליצה, במנעל או בסנדל? אמר לי אותו זקן, ודאי בסנדל. וכי חולצים במנעל? מעולם לא ראיתי אותו חולץ במנעל. זאת אומרת, משמע שאפילו בדיעבד אסור לחלוץ במנהל. אמרתי לו, אם כן, שאתה אומר שאפילו בדיעבד החליצה פסולה הם עושים במנהל, מה ראה רבי מאיר לומר? חלצה במנהל, חליצתה בדיעבד כשרה. אתה רואה מפה שזה כן קשר בדיעבד. רבי יעקב אומר משמו של רבי מאיר, חולצים במנהל לכתחילה. אז אם כן, אומר רבי יוסי לאותו זקן, כן, ודאי שבדיעבד אפשר לחלוץ במנהל. רק שיש ויכוח, בדעתו של רבי מאיר, האם זה לכתחילה או בדיעבד לחלוץ במנהל? בכל אופן מצאנו שיש ויכוח בין התנאים, האם חולצים במנהל לכתחילה או רק בדיעבד? ומאן דאמר לכתחילה לא, מה היא טעמה? מה הסיבה שיכולה להיות לאסור חליצה במנעל, ואגב זה גם הסביר לנו למה אם יבוא אליהו ויאמר אין חוצים במנעל, שומעין לו מה שאמר רב יוסף בשם רב כנא, בשם רב. כי יש כאן סיבה אמיתית לאסור, יש כאן חשש אמיתי לאסור. מה הסיבה? אי למה משום דהביה פנתה מעל. כתוב וחלצה נעלו מעל רגלו. צריכה לחלוץ את הנעל מרגלו עצמה. עכשיו, ברגע שיש לך נעל, אתה הרי צריך לקשור את הנעל. הנעל עצמה היא צמודה לרגל, אז היא מעל רגלו. וערקתה הרצועות, הסרוכים, זה מעל דמעל. ואם היא תחלוץ את הנעל עם הסרוכים, והתורה אמרה וחלצה נעל לא מעל רגלו ולא מעל דמעל. הסרוך והנעל חשובים כמו שני נעליים, זה על גבי זה, ואולי בשביל זה, גם אם היא תחלוץ את שניהם, זה נחשב כמו שהוא חולה את הנעל, וזה מעל דמעל, ולכן לא חולצים במנעל. אם זאת הסיבה, היא האחי, אז אסור לחלוץ במנעל אפילו בדיעבד. נמי לא? כי זה הרי מהתורה, מעל ולא מעל דמעל. אבל בכל זאת כתוב, החליצה כשרה בדיעבד לפי כל הדעות. אלא לא זה הסיבה. כי אפילו שהשרוחים, הרצועות של הנעל, נחשבים כמו שני נעליים, אבל היא הרי חולצת גם את הנעל, לא רק את השרוכים. אז היא בעצם את הנעל חולצת מעל רגלו. מה אכפת לך שהיא חולצת עוד נעל חוץ מזה? לכן זה לא הסיבה. למה הסיבה שלא חוצ... לא חולצים לכתחילה במנעל לפי הדעה שסוברת שבאמת לכתחילה לא? גזירה משום מנעל מרופעת. שמא היא תבוא לחלוץ נעל מבוקעת וקרועה. אי נמי משום חצי מנעל. חכמים חש... חששו שאם יחלצו בכזה ד... מנעל יבואו לחלוץ. זה, זאת תהיה חליצה פסולה, כי מנעל מרופט או חצי מנעל, לא חשוב נעל, כי הרי נעל צריכה להיות שמגנה. אבל ברגע שזה מרופט וקרוע, אין לזה שם של נעל. לכן ב, לא חולצים במנעל, כדי שלא יבואו לחלוץ במנעל מרופט או חצי נעל. אבל בסנדל אין כזה חשש, כי סנדל הוא עשוי מאור קשה. ואם הוא מרופט או חצי, כבר לא ראוי בכלל, לא ישתמשו בו. לעומת זאת מנעל, גם כשהוא קרוע, מרופע, חתוך, כיוון שהוא רך, אפשר איכשהו להתאים אותו, אז כן משתמשים בו. אמר רב, הוא היה אחיין של רב חייא, אז הוא אומר, אילב דחמית אלה חביבי, אם לא שראיתי את דודי, רבי חייא, דחלץ בסנדל, שיש לו רצועות דקות וקצרות שעושים בשפת הסנדל כדי לקשור אותו על השוק. כמו הנעליים של פעם, הסנדלים של פעם. אם לא שי, ראיתי אותו דחלץ בסנדל דהית לאה שינצין, שיש לה רצועות דקות וקצרות, ענה לאה חליצנה. אני לא הייתי חולץ בכזה סנדל, אלא רק בסנדלה דתאיה. רק בסנדל של ישמעאלים. שהרצועות שלו עבות יותר, דמיידק תפי, לכן הוא יותר מהודק. ובשביל לחלוץ צריך קצת להתאמץ, זה נקרא חליצה. אבל סנדל שאפשר בקלות לחלוץ, בו לא חולצים. והיידידן, אותו סנדל שהיה מצוי בזמנם, עף אגב דאית בי חומרתא, גם אם יש בו קשר על השפה שלו, והקשר מעמיד את הסנדל שלא ייפול מהרגל, אף על פי כן, קטרינן בי מיתנה, קושרים בו רצועה של אור או של שיער, וכשהיא תחלוץ, היא תתיר את הרצועה הזו, כי יחידת תאבי חליצתה מעל יתה, כדי שהחליצה תהיה חל... חליצה מעולה וטובה, כדי שזה מחובר טוב לרגל. כי אם זה היה בלי אותה רצועה, זה מחובר מאוד בצורה רפויה. הרגע שאתה מחבר את זה טוב, אז זה חזק, מהודק לרגל, אז כשהיא חולצת, זה נקרא שהיא חולצת מעל רגלו. מה מביאה סימן? לשלוש מימרות שרב יהודה אמר בשם רב, התרת, שזה האמרה הראשונה, יבמה זה האמרה השנייה, וסנדל זה האמרה השלישית. אמר רב יהודה אמר, רב האמרה הראשונה, התרת יבמה לשוק על ידי חליצה, צריכה להיות שהוא חולץ בשמיטת רוב העקב. גם אם היא לא חלצה את רוב הנעל, עצם זה שהיא חלצה את רוב העקב מעל הרגל כבר, זה נקרא חליצה כשרה בשמיטת רוב העקב. שאלת הגמרא מיטיבי, אותרו רצועות מנעל וסנדל מאליהם, או על ידי מישהו אחר, לא על ידי היבמה, או שהיבם הוא זה ששמט את הנעל מרוב הרגל והיא רק חלצה את השאר, חליצתה פסולה. תדייק מכאן, תמה דשמט הוא את רוב הרגל. השמטה היא את רוב הרגל. את רוב הרגל, חייצתה כשרה. רוב הרגל אין, אבל אם זה רק רוב העקב, לא. אומרת הגמרא, לא, מה שכתוב כאן רוב הרגל, הכוונה רק לעקב. היינו רוב הרגל, היינו רוב העקב. למה נקרא העקב רגל? המאי קראו ליה רוב הרגל, מכיוון דקולה חיילה דחראה, כל הכובד והכוח של הרגל, עלי דחיס, על העקב הוא נשמח. לכן העקב נקראת הרגל, וזה הכוונה רוב הרגל, הכוונה רוב העקב. הברייתא הזאת מסייע לי לדבריו של רבי ינאי, דאמר רבי ינאי, בין שהיבם הוא זה שהתיר, התיר הוא את הרצועות של הנעל ושמטה היא את הנעל מהרגל, ובין שהתירה היא ושמט הוא היבם, חליצתה פסולה עד שהיבמה תתיר היא ותשמיט היא. היא צריכה גם להתיר את הרצועות וגם להוריד את המנעל או הסנדל. רואה מכאן שאם, אז אם כן זה דבריו של רבי ינאי, באברייתא שאומרת שאם מותרו הרצועות מאליהם החליצה פסולה, זה ראייה לדבריו של רבי ינאי. מביאה הגמרא ספק של רבי ינאי, באי רבי ינאי, אמאי במה לא חלצה את הנעל מעל רגלו, אלא קרעתו לנעל. אולי הייתה מאוד בכעס, שהוא לא רוצה לייבם אותה, קרעה את כל הנעל. וכך הסירה את הנעל מרגלו מהו, האם זה נקרא חליצה? או שהיא לקחה איזשהו גחלים ושרפתו את הנעל. צריכה לעשות את זה בצורה שלא תהיה כוויה ברגל. שרפה ועל ידי זה הנעל הוסרה מרגלו מהו. מצד אחד אפשר לומר גלוי עיקר אבינן, המטרה, המטרה של החליצה שתתגלה רגלו של היבם, והאיכה היא עשתה את זה. עוד דילמה. חליצה בעינן, היא צריכה לחלוצ הנעל מהרגל, ולכה, פה היא לא חלצה. תיקו, השאלה תעמוד עד שיבוא אליהו. יבוא אליהו כאן ויאמר, כן נשמע לו כמובן. שאלה נוספת, נוספת. באמיני רבי נחמיה מרבה. היבם היה לבוש שני מנעלים זה על גב זה. נעל אחת ומעליה נעל נוספת. מהו? שואלת הגמרא היחידה מי, על מה אהיה ומה עשתה? אילי מדשלפתי לילה לילאי. שהיא חלצה רק את הנעל החיצונה, וכה את התאי, והנעל הפנימית עדיין על רגלו. ודאי שזה לא נחשב חליצה, כי התורה אומרת, וחלצה נעלו מעל רגלו, אמר רחמנה. ולא את הנעל שהיא מעל נעלו שמעל רגלו. דמעל רגלו. לא צריכה, אלא דקרעתי לעילאי. היא עשתה איזשהו קרע בנעל החיצונה. ועל ידי זה שלפתי לטאטא היא הוציאה את הנעל הפנימית וכאי להי ובאיזשהו אופן היא הצליחה לגרום שהנעל החיצונית תהיה במקום הנעל הפנימית וכעת הוא נעול, מציאות יש לו נעל, את הנעל החיצונה כעת נמצאת על רגלו. מאי, האם זה חליצה כשרה או לא? אם חליצה בעינן, שצריכה לחלוץ את הנעל שעל רגלו היא חלצה. או דילמה, גלוי עיקר הבינן, היא צריכה לחלוץ את נעלו מעל רגלו שלא יהיה לה ברגלו נעל, ולכא כאן רגלו כן מכוסה בנעל. שואלת הגמרא, ומאיכא כאי גבנא? וכי יש דבר כזה, וכי זה הדרך של אנשים ללכת עם נעל ומעלה הנעל נוספת? לכאורה זה לא דרכם של בני אדם ללכת בצורה כזאת, אז ודאי שזה לא נחשב חליצה. אומרת הגמרא זה כן דרכם, אם דחזיוה רבנן. לרב יהודה. חכמים ראו את רב יהודה דנפק בחמישה זוזי מוקי, בחמישה זוגות נעליים לשוקה. אמר רב יהודה אמר בשם רב, יבמה שהגדילה בין האחים. זאת אומרת, בעלה מת בלי בנים, זקוקה ליבור. למרות שהייתה קטנה, והיא גדלה בין אחים של בעלה. מותרת להינשא להתייבם לאחד מן האחים. מה החידוש? אף על פי שהיא גדלה ביניהם, לא חוששים, ואין חוששים שמא חלצה סנדל לאחד מהם פעם אחת. ואז היא נאסרת. להתייבם אליהם. מדייקת הגמרא, תמה, למה היא מותרת להתייבם לאחד מהם? דלא חזינן, לא ראינו אף פעם שהיא חלצה. אבל אם כן, אה חזינן, אם היא כן ראינו שהיא חלצה, חיישינן חוששים אולי היא התכוונה לשם חליצה. ואז היא נאסרת על האחים, והתניא, לא מספיק שהיא כיוונה לשם חליצה. צריכים ששניהם, גם היבם וגם היבמה, יתכוונו. בין שנתכוון רק הוא למצוות חליצה בחליצ... בחליצה, ולא נתכוונה היא, היבמה. ובין שהיבמה נתכוונה היא והיבם לא נתכוון הוא, חליצתה פסולה עד שהתכוונו שניהם כאחד לשם מצוות חליצה. אז גם אם אתה יודע שהיא חלצה, אם לא כיוונו שניהם, בכל מקרה, זה לא חליצה כשרה. תרץ את הגמרא אחי כאמר, אף על גב דחזינן, גם אם ראינו שהיא חלצה, אין חוששים שמא שניהם כיוונו לשם חליצה, והיא מותרת להתייבם לאחד מהם לפי הלשון הראשון. ואיקא דאמרי לפי לשון אחר, מדייקים תמה דלא חזינן. זאת אומרת, יבמה שגדלה בין האחים. אם לא ראינו שהיא חלצה לאחד מהם, היא מותרת להתייבם. החזינן. אם ראינו שהיא חלצה לאחד מהם, חוששים. שמא הייתי כוונה לשם מצווה, והנה הסרט. ודקתנא באי כוונה, מה שכתוב שגם הוא וגם מי צריכים לכוון לשם חליצה, הנמילא לישתרוי אלה עלמא. כל הדברים האלה נאמרו רק כדי שאותה יבמה תהיה מותרת לנשא לאחרים. אז צריכים כוונה גם של היוון וגם של יבמה במצוות חליצה. אבל כדי לאסור אותה להכין, זה מפסלה גם כשזה ספק, האם הם כיוונו, כבר הם נפסל, היא נפסלת להתייבם לאחים. אמר רב יהודה, אמר בשם רב, סנדל של אור, ולכן זה סנדל כשר לחליצה, אלא מה? התפור בפשטן, שבפנים שמו מין בטנה כזאת, ריפוד כזה בפנים, כדי שיהיה נוח. בפשתן. אין חולצים בו. כי לפי דעתו, זה צריך שזה יהיה אור בלבד. נעל של חליצה. שנאמר, וחלצה נעלו מעל רגלו. הגמרא פה לא מביאה את זה, אבל זה בעצם הרעיון. כתוב, וחלצה נעלו, זה צריך להיות נעל. ובנביא יחזקאל כתוב, מה זה נעל? ואין עלך תחש. שזה סוג של בהמה. מהאור של הבהמה. נעל צריכה להיות עשויה מאור. שואלת הגמרא, אם אתה לומד מהפסוק ואין עליך תחש, ואין מה אין, לך תחפש את הבהמה שנקראת תחש, מהאור שלה תעשה מנעל, ורק מהמנעל הזה תוכל לעשות חליצה. מדי אחרינה לא, אבל אם זה מאור של בהמה אחרת לא. תרץ את הגמרא, מכיוון שכתובים בפסוקים של חליצה כמה פעמים נעל, נעל ריבה, גם שאר אורות. שואלת הגמרא, אז אם ככה תרבה גם מפשתן. היא נעל נעל ריבה אפילו כל מילי נמי גם עם, עם החלק הפנימי שבנעל עשוי מפשתן גם כן יהיה כשר. מתארצת הגמרא אם כן זה שיש גילוי מילתא שמתגלה הדבר על ידי הפסוק מהנביא שכתוב תחש מה יען לי? מה זה מועיל לנו? למה, ודאי שזה בא ללמד אותנו שזה צריך להיות מאור זה דבר שדומה לתחש. באמיני רבי אלעזר הוא שאל שאלה מרב אם הסנדל עצמו הוא של אור, ותרסיותיו, הרצועות שלו עשויים גם מבהמה, של שיער של עיזים, מהו? אמר לי, hey, בוודאי שזה בסדר. מילוקרינן בבכילו נקרא לסנדל הזה, ואין עליך תאחש. כי גם הרצועות דומות לתאחש, כי זה עשוי משיער של בעלי חיים. שואלת הגמרא, אז היא, אחי, אם כן, אולי נעשה נעל רק משיער, כולו של שיער נעמי, אומרת הגמרא, הוא לא נקרא כבר נעל, זה נקרא בשם קרקע מקרי. דבר כזה, כיוון שהוא לא נעל, הוא לא נחשב פסול לחליצה. אולי אפשר להוסיף שגם כזה סוג נעל, אולי הוא לא מספיק מגן על הרגל. אבל על כל פנים, הגמרא פה אומרת, מכיוון שהוא לא נקרא נעל, אלא הוא נקרא קרקע, לכן הוא פסול לחליצה. בברכת החודש, יש הרבה קהילות שנוהגים לומר שבת לפני ראש חודש יהי רצון מפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שתחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום וכולי אחת הבקשות, אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו חיים של חילוץ עצמות. מה פירוש חילוץ עצמות? אנחנו מכירים את הלשון חליצה מהיבמה שמורידה וחולצת את נעלו של היבן מעל רגלו. מה, אנחנו מעוניינים שהקדוש ברוך הוא כאילו יפרק ויחלץ את העצמות? מה המשמעות של חילוץ עצמות? חליצה, יש לזה שתי משמעויות. או מלשון לפרק ולהוציא, או מלשון לזרז. לכן אמר לרב כהנא לשמואל, ממי דהא וחלצה נעלו מעל רגלו, משלף הוא. דכתיב, הפסוק אומר לעניין בית שיש בו נגע צרת, וחילצו את האבנים אשר בהם הנגע שהכוונה לשלוף ולהוציא את האבנים מהקיר. ועם הזירוז זהו, אולי הכוונה של לשון זירוז, שתלביש לו את הנעל על רגלו. דכתיב, החלצו מאיתכם, אנשים לצבא. בפשוטו הכוונה, שיזרזו את עצמם ללבוש כלי נשק. תרצת הגמרא, עתם נמי, אפשר לבאר את הכוונה החלצו, מלשון לשלוף. שלופי מביתה לקרבה, שישלפו את עצמם מהבית לצאת לקרב. שואלת הגמרא, והכתיב, יחלץ אני בעוניו. לכאורה הפירוש, שהקדוש ברוך הוא מזרז ונותן כוח לעני בעוניו. ואת הגמרא אפשר לבאר את הפירוש, יחלץ, הכוונה מלשון, לשלוף אותו החוצה. שבשכר הצער של עוניו והאיסורים שלו בעולם הזה, יחלצו אותו מדינה של גיהנום. אלא דכתיב חונה מלאך השם סביב ליראיו. הקדוש ברוך הוא שומר על יראיו, ויחלצם, אחורה הכוונה שהקדוש ברוך הוא נותן להם כוח ומזרז אותם. אומרת הגמרא אפשר לבאר ויחלצם, שבשכר יראיו יחלצם מדינה של גיהנום. מרשה מבאר כאן דבר מבהיל, הוא אומר, חונה מלאך השם סביב, סביב ליראיו, שומר עליהם שלא לא יפלו בכלל לגיהנו, ויחלצם בזכות הצדיקים, בזכות יראיו, הקדוש ברוך הוא מוציא ומחלץ את הרשעים מן הגיהנום. יהיו שיאמרו שזה גמרא חסידית. שהצדיקים יש להם כוח להוציא רשעים מן הגהנום. בכל אופן, זה, זה ודאי שלצדיקים יש כוח להוציא מן הגהנום. אמר שם הביא שם כמה דוגמאות שמובא בגמרא. שואלת הגמרא אלה עד הכתיב, ועצמותיך יחליץ. זה אנחנו מברכים, חיים שיש בהם חילוץ עצמות. אגב, המקור של התפילה הזאת מובא במסכת ברכות, דף ט"ז עמוד ב', שרב היה מתפלל את התפילה הזאת כל פעם אחרי תפילתו, אחרי תפילת שמונה עשרה. תן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, כל מה שמברכים בדרך כלל בברכת החודש. בכל אופן, ועצמותיך יחליץ, ועל זה אמר רבי אלעזר, הברכה הזו היא המעולה שבברכות, ואמר רבא, מה הכוונה של הברכה? זרוז איגרמי, שיהיה מזורז בעצמותיו. כאן זה ודאי, הכוונה שזה מלשון זירוז ולא מלשון חליצה. אם זה משוך מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו חיים של חילוץ עצמות שיהיה, שנהיה מזורזים בעצמותינו זה עניין של ברכה. אומרת הגמרא, אמת, חליצה משמע אחי ומשמע אחי זה גם לשלוף החוצה וגם לזרז פנימה. ואם כן לא חייב להיות חליצה הכוונה להוריד את הנעל יכול להיות הכוונה להלביש את הנעל אבל החליצה דהכה של ייבום, איסרקדה תחזירו זה הוא, הכוונה לה, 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 לנעול את הנעל של היבם, אם כן לכתוב רחמנה וחלצה נעלו ברגלו, לא מעל רגלו. זה שכתוב מעל רגלו, הכוונה להוריד. דוחה לא הגמרא זה לא ראייה, כי היא כתב רחמנה ברגלו אבה אמינא, דווקא ברגלו אין. אבל הרי ההלכה היא שגם אם שישמרנו השם ויצילנו השם, הכף רגל שלו, נחתכה של היבם. אף על פי כן, אם יש לו איזשהו סוג של מנעל על שוקו, גם שם אפשר לעשות חליצה. ואם היה כתוב, וחלצה נעלו ברגלו, אבה אמינה, יכול להיות שהכוונה באמת שצריך לנעול לו את הנעל, אבל אבה אמינה דווקא ברגלו אין. אבל אם נחתכה רגלו והיא חולצת בשוקו, לא תועיל לחליצה, כתב רחמנה מעל רגלו, ואפילו בשוקו, שגם אם נחתכה כף רגלו, אפשר עדיין לעשות חליצה, אבל אולי עדיין הכוונה שתלביש את הנעל. תרצה את הגמרא, אם כן, אם רוצים לכתוב כאן שגם בשוקו אפשר לעשות חליצה, לכתוב, ובאמת הכוונה לחלוץ, הכוונה להלביש, לכתוב רחמנה במקום וחלצה נעלו ברגלו, וחלצה נעלו, נעלו במעל רגלו. הכוונה שתלביש את הנעל במה שמעל רגלו בשוק. מה מעל רגלו? שמה אינם ישלח הוא, שזה הכוונה שתשלוף את, ה... את הנעל מעל רגלו. עד כאן דף קב.